נמצא כאן בחוף הים של עזה עם שר הביטחון, הרמטכ"ל, ראש השב"כ, עם מפקדינו וחיילינו הגיבורים שעושים כאן עבודה נפלאה פה במרכז הרצועה, בכל חלקי הרצועה. הם השיגו תוצאות מצוינות ביעד החשוב שלנו. החמאס לא ישלוט בעזה. אנחנו מחסלים את היכולות הצבאיות שלו בצורה מרשימה מאוד. אנחנו עוברים ליכולות השלטוניות שלו, ועוד היד נטויה. החמאס לא יהיה בעזה. אנחנו גם עושים מאמץ מהמקום הזה בכל מקום לאתר את חטופינו ולהשיב אותם. אנחנו לא מרפים מזה, ואנחנו נמשיך לעשות את זה עד שנשיג את כולם, החיים והחללים גם יחד. ואני רוצה לומר לאלה שמחזיקים את החטופים שלנו, מי שיעז לפגוע בחטופינו, דמו בראשו. אנחנו נרדוף אתכם ואנחנו נשיג אתכם. ואני אומר גם לאלה שרוצים לצאת מהמבוך הזה, מי שיביא לנו חטוף ימצא דרך בטוחה, הוא ומשפחתו, לצאת החוצה, ואנחנו ניתן גם תמורה של $5 מיליון לכל חטוף. תבחרו, הבחירה בידכם, אבל התוצאה תהיה אותה תוצאה. אנחנו נחזיר את כולם. ושוב אני אומר, החיילים שלנו, המפקדים שלנו, עושים כאן עבודה נפלאה. אני רוצה לציין במיוחד את חיילי המילואים ואת המשפחות שלהם שנותנות להם גב עצום. הם פה שירות אחר שירות, סיבוב אחר סיבוב, והם משיגים תוצאות נפלאות לעם ישראל. אני מצדיע לכם, עם ישראל מצדיע לכם.